כשנגמרה המלחמה, הפולנים השתחררו, הם לבשו את הבגדים המהוהים של האוסטרים, ורק שמו רוזטה אדומה על הכובע, פולין עצמאית. ואז החלטה נגד היהודים, חלק לרצוח וחלק לגזול. זאת אומרת, צד אחד של הכביש לגזול וצד אחד להרוג, והמשפחה לא ידעה מה לעשות, ‫ואורי אמר לברוח. ‫ואימא שלו אמרה, אם אורי אומר, כך נעשה. היה לו חוש. לכן אני תמיד חששתי ‫שהוא אמר משהו שיקרה ועלול לקרות, ‫אני מאוד פחדתי. למשל פעם הוא אמר, ‫שישבתי בגינה עם הילדים ‫והייתי בהיריון, יהיה פה נחש. ‫אמרתי, מה, סוף-סוף אני יושבת לנוח. ‫ובאמת אחרי כמה זמן ‫חפרו בחורף פועלים, ‫ומצאו נחש עם ראש משולש גדול ‫שהעלן את שנת החורף שלו. ‫וככה אימא שלו אמרה, ‫ואז החליטו לצאת לברוח מהבית, ‫והשוערת הפולניה אמרה, ‫ככה אתם, עכשיו אתם בורחים, ‫שפכתם שמן רותח על הלגיונות. ‫ככה שהוא הכיר את הכול באופן שיטתי. ‫והם ברחו לרחוב, ואז עצר אותם חייל פולני והעמיד לפי הגובה עם רובה. ‫ואבא שלו היה גבוה ביותר. ‫אני לא יודעת אם אימא שלו קודם, ‫או הוא בכל אופן עמדה לידו, ‫כמדומני שהוא אחריה, לצידה, ‫ואז אורי חשב. ‫הוא לא ייתן שיהרגו אותם כמו כלבים. ‫והוא היה מתאדם בצבא, היה מאדים. ‫ואימא שלו ראתה שום האדים, ‫והיא חששה לחייו ולחיי הבנות, והיא מלמלה לעצמה ביידיש, אוי, הוא יהרוג את כולם. והוא חשב באמת שהוא ינשוך את הצוואר של החייל, כמו שהסרבים עשו, ‫אם אין נשק ביד, אין שום מכשיר, הוא לא ייתן. ואז כשהוא שמע שהיא אומרת ככה, הוא אומר שהרגיש כאילו, שפכו עליו מים קרים. חרפה, ‫לתת להיהרג בלי לפגוע בהורג. ‫ואז החייל ניגש לאביו ‫וקרע את הבגד שלו, ‫חשב, אולי יש שקית עם כסף על הצוואר או משהו כזה מוחבא. ‫זאת הייתה פעם הראשונה ‫שהוא ראה את גוף אביו עירום, ‫והוא כותב ברחובות הנהר ‫אל גבעת הגוויות בשלג, ‫לפני שהשרדיות הגרמני יורה באביו, בחזון, ‫הוא גופו עירום. ואז הוא ניגש אל אורי, הוא לא היה נותן לו שהוא יקרא, הוא בעצמו פרם את הכפתורים, ואז החייל ראה שרשרת זהב עם עט קטן מזהב וצדף, כך היו אז, ושעון מצדף וזהב, שקיבל לבר המצווה. אז החייל לקח את זה, סובב והלך. ואז הם לא ידעו לאן לברוח, קרא להם איזה מומר מלמעלה, והם ברחו. ואז נהרגו, נרצחו 60 וכמה יהודים. הוא התחיל להדפיס ונסע לוורשה, ‫שם היא התחבר אל הסופרים ‫היהודישיסטים והיהודים. חלק בהם היו קומוניסטים, כמו מרקיש, וחלק היו ציונים. ‫והדפיס במשך, בהרבה מקומות, ‫ואחרי כן בפולין התחיל מצב היהודים ‫להתערער, לא נתנו להם פרנסה, ‫לחצו אותם, התחילו להתרכז בוורשה, ‫כל מיני תופעות של פגיעות ביהודים, ‫והוא התפיס בחוברת. ‫על רוס, שיר נגד הנצרות, ‫והוא עימד את זה בצורת צלב. ‫ואז רצו לאסור אותו, ‫והגיעה שמועה שבלילה יאסרו אותו ‫בגלל חילול קודש הנצרות. ‫והוא ברח בלילה, ל... הוא ברח בלילה לברלין, ‫ושם הדפיס. ‫ושם היה דבר מעניין. ‫מרקיש רצה לתת לו... ‫מחזור שירים בשם שירים ‫מארץ הוולגה. ‫ואז אורי סיפר לי, ‫שאמר לו, מה זה ארץ הוולגה? ‫מאה אלף הרוגים בפרעות חמלניצקי, ‫מאה אלף מתים בזמן המהפכה, ‫הן מרעב, הן מקרבות. ‫מה זה? תכתוב שירים פונווילנד, ‫ארץ הווי, הזה אני מצאתי, ‫ואת השיר הזה אני מצאתי, ‫שאורי בכתב ידו. תיקן שיר של מרקיש, ומרקיש לא הדפיס את השיר הזה ‫באותה חוברת רק בשירים ב-29. כך שהוא היה עורך, כל הזמן הייתה לו רוח כבירה שהוא חש שהיא הנכונה. ‫אחרי שהוא הדפיס את השירים האלה, הוא סיפר כאילו מקרה שהוא נסע ברכבת בברלין. ‫והיה לו במעיל הגשם עיתון ביידי, ‫ויושב עליו יהודי ואומר לו, ‫תדקע את זה. מתקרב אליו, ואורי זז. הוא מתקרב אליו, ‫הוא אומר לו, תתקע כי יידיש. ‫זאת אומרת, יש סכנה. ‫הם היו זורקים מהגשרים יהודים, ‫מהרכבות למוות. ‫דברים כאלה הוא לא שכח, ‫הוא אומר, ‫את החשיבות וההשפעה העמוקה של הדברים האלה. ‫ואז כשסיפרתי שאמר לו היהודי לתקוע, אז הוא, הוא הבין שזה לא המקום. ‫אבל אנחנו קוראים, ‫בהנקרון על קוטב העיצבון, ‫הפתיחה בשער, ‫הוא כותב שהוא בברלין, ‫עיר מעט הקשרים, ‫כנראה מאה הקשרים, ‫ויהודים יוצאים אל החופים, ‫זאת אומרת, אין להם לאן לברוח. ‫והוא כותב, ואני רואה את הגז ‫עולה בהיכלות, ‫וכולם צועקים, היהודים היהודים. וכששאלו אותו, איך ראית את זה עוד לפני שהיו הרדיפה של הנאצים בכל אירופה ומשרפות הגז בפולין או בגרמניה, הוא אומר, אני לא יודע. לכן זה חשוב להזכיר את הדבר הזה. ש... ומשם הוא עלה לארץ. ‫ובכן, הוא החליט לנסוע לארץ ישראל. ‫הוא בא לארץ ישראל סוף 23', חנוכה, ‫נדמה לי נר שלישי של חנוכת דצמבר. ‫זה היה תרפ"ג, תרפ"ד, תחילת תרפ"ג, ‫סוף 23', הוא בא ליפו, ‫ולא נאם לו שהספנים הערבים ‫לקחו את הנוסעים ‫וזרקו אותם לחוף, נשאו אותם. ‫הוא לא אהב, הוא אהב להיות עצמאי. ‫וחיכו לו החלוצים. בקיבוצים היו הרבה ספרים של מפיסטו, אהבו מאוד מפיסטו. ואז הם אמרו לו, בוא, לעמק, לקיבוצים, למשקים. הוא אמר להם, אני הולך לירושלים. והם אמרו לו, עזוב, ‫בית האשפות של דג'ני. כי היו שתי משפחות ערביות שולטות דג'ני ו... ‫משפחה שנייה, דג'אני היה, ‫קבר דוד היה דג'אני ‫ונששיבי כמדומני, כן? ‫והוא הלך לירושלים. ‫אתה רואה שלפעמים ‫כביכול מאורע חד פעמי, מאוד סמלי, מאוד, מאוד מראה על דרכו. ‫והוא הלך לירושלים, ‫אז היו הולכים כמדומני שלושה ימים, ‫יושבים בבית מלון ברמלה. ‫והגיע, והגיע, זה היה בשביל ‫אסון חורבות בית המקדש. ‫לא כמו שמבינים ירושלים. ‫כשהוא ראה את החורבות, ‫היה לו מאוד שבר לב כבד מאוד. ‫הוא קורא לירושלים כמו שהיא אימו, ‫ואומר שצוקי ברכי היגון, ‫ושהסלעים בבית הכרם ‫הם כמו פגעים ממחלה. ‫והייתה לו, לו משיכה עצומה לירושלים, ואחר כך נדחה, לא היה יכול לשאת. ככה שהוא היה בא לירושלים ומתרחק מירושלים, בא לירושלים, מתרחק לירושלים. כל החיים שלו בשירים זה תנועה כבירה בין אה, כתבים. ‫כתבים קיצוניים הנה והנה. ‫גם בשירה זה מתבטא ‫בין שירה לירית ושירה לאומית, ‫שאיננה נפרדת, ‫כי החזון בתוך הליריקה ‫והליריקה בתוך שירי החזון. ‫זה כל הזמן תנועה מתמדת. ‫אני לא מצאתי שירה כל כך דינמית. ‫אני אוהבת מאוד שירים, ‫כמו שירים שלו, ‫בניגודים חריפים מאוד. ‫ובכן, כשהוא בא לארץ, ‫הוא אהב מאוד את החלוצים, ‫הוא הלך לעמק. הוא, היה, ‫הוא לא רצה לאכול איתם, ‫כי הוא אמר שהם אין להם... ‫הם בעצמם רעבים ללחם, ‫והוא לא רצה לקחת מהם. ‫ואהבו אותו מאוד, ‫היו לו ידידים בעין חרוד. ‫במשך הזמן יש כמה מכתבים, ‫וברל כצנלסון היה ידיד שלו, ‫ובן גוריון היה קורא את השירים שלו. ‫אפילו לברל כצנלסון הוא הגדיש שיר ‫שנתפס בכלב בית, 1929. ‫וזה האגם כמחזה, זה פואמה. ‫כשהוא הדפיס את זה בדבר, ‫הוא כתב לבית כ', ‫אבל כשהוציא את הספר ‫כבר לא הקדיש לבית כף, ‫כי זה היה כבר הסכסוך הגדול ‫אחרי הפוגרום ב-29. ‫ובן גוריון העריך אותו מודח. ‫אגב, הוא גר בבית אחד, ‫בערך מול מקום שהיה קולנוע עופר, ‫בתל אביב. ‫שם היה פנסיון, ‫היה גר בן גוריון ואשתו, והצייר. ראובן ואשתו ואורי, ומיד התחילה התמרמרות נגדו, כי הייתה לו ביקורת, הוא אהב מאוד את החלוצים, והוא ראה שלפעמים מפקירים אותם. הכספים והארגונים, בניית המפלגה, והרבה פעמים היו, היו חלוצים מאבדים את עצמם לדעת, וכותבים שקרים להורים, פה מצוין. הוא, ‫הוא קרא לזה השקר, הכזב הקדוש. ‫וכשהתקיפו אותו, ‫אז קראו לו משורר הכזב הקדוש. ‫אחר כך, למה? ‫כי הוא כתב באחד השירים האינטימיים, ‫עניין שיש מקרים בחיי אדם ‫שהוא לא יכול, לא טוב לומר את האמת, ‫משום כוונה טובה כדי לא לפגוע. ‫אבל uh, במשך הזמן שהוא הדפיס, ולא היה לרוח המוסדות המוסמכים, היה ז'דנוביזם חמור מאוד. אתה חייב להדפיס ולחשוב כמו המוסדות המוסמכים. אם אתה חושב אחרת, או, או להשתיק אותך, או לרדוף אותך, או לבזות אותך. אם הסוציאליזם זאת הדת הקדושה של גאולת ישראל, ‫ואורי לא היה אנטי-סוציאליסט. הוא, הוא, הוא אמר שמה שצריך זה גאולת, הצלת ישראל, גאולת ישראל, בראש ובראשונה הצלת העם היהודי. מדינה עברית זה היה פשע לומר. הוא הוציא כמה ספרים ביידיש ולא בעברית. את הספר הראשון בעברית ‫רק באה בארץ ישראל, אימה גדולה וירח". ‫ואז התחילו לצחוק, פרה גדולה, ‫והקים כתב מה זה, ‫וכל מיני דברים מגוחכים. ‫יש שם הרבה כאב אדם ‫על גורל האדם, ‫בכרכים, בערים, ‫וכל העוני אה, אה, הא, הא, והעינויים בחיי אדם. ‫ומה שמעניין שהוא באימה גדולה וירח, ‫יש מחזור שירים לא מנוקד. ‫ואז החליטו להשאיר, ‫וודאי יש לזה סיבה, ‫אבל צריך להיות זהיר. כי תמיד שמרו לו, עובדי הדפוס, כפי שאמרתי, ‫אהבו אותו מאוד. והיו שומרים לו את הסדר, ‫ואחרי כן, כשהוא היה מדפיס, רק היה עולה ההדפסה והנייר. כי לא היה לו כסף, הוא היה כל הזמן עני ואביון. ו... ואז כשלא שמרו לו מחזור שירים אחד, לא שמרו לו את הסדר. הוא רצה להוציא את הספר, לא היה לו כסף. ‫לתת לניקוד. ובכן, הוא הדפיס ‫את מחזור השירים הזה, לא מנוקד. ‫ואני שאלתי אותו, מה יהיה? הוא אומר, יצטרכו לנקד. ‫כשאנחנו נפגשנו, ‫הוא נתן לי לקרוא את הספרים הראשונים, ‫הוא רצה שאני אכיר אותו כאדם. ‫ובכן, הגיע הזמן שהיה פוגרום בחברון. בצפת כמה מקומות מבודדים, והוא לא היה מוכן לעבור על שום הרוג יהודי. כשהיה עורך עיתון, אם נרצח יהודי, כותרת ראשית למעלה, בשחור כל הדף, לא כמו שהיום, באיזה מקום שהוא שמים. הוא אמר, לא ייתכן שיש פוגרום בארץ ישראל. ‫ובא לברל כצנלסון להסתדרות, ‫וצעק פוגרום בארץ ישראל. ‫ואתם לא רואים את הפנים ‫של אפרים צ'יז'יק, ‫הוא אהב אותו מאוד. ‫אפרים צ'יז'יק היה משפחה ‫שבאה מארצות הברית לעזור ליישוב. ‫שרה צ'יז'יק נרצחה בתל חי. ‫משפחה שלמה. ‫הוא אומר, אפרים צ'יז'יק יבוא לנקום בכם. והוא שאל אותו איך ייתכן, הלוא עזבו את הגוף האנגלים באו, כמובן האנגלים היו נותנים לעשות פוגרום, ואחרי כמה שעות או כמה ימים באים להציל. הוא נהרג בכרם, אפרים צ'יש, הוא אומר, היה איש יפה מאוד, הוא אהב אותו. הוא בכלל נמשך לגבורה, הוא כותב הרבה מאוד על גבורה, בכל המובנים של הגבורה. הוא הלך לראות את ההרוגים. ‫הוא ראה במוצא, הוא היה מתאר את הגופות השרופים על פרימוס, ‫שהן כמו עצמות מהשריפה. ‫והוא ספר את מספר הסכינים בגוף אחד. ‫הביאו מכונית אחת מחברון, ‫על יד קולנוע ציון, משאית עם גופות. ‫הוא ספר 80 פצעים בגוף אחד. ‫והוא היה מביט ולא שוכח. ‫זה לא היה יום בשנה, אלא... כל הזמן הוא, הוא לא יכול לשכוח והוא לא הסכים שה, שהיישוב היהודי יקבל דבר כזה ולא יתנגד. זאת אומרת, צריך להתנגד לפוגרום ולהילחם. ואם הבריטים מסיתים את הערבים ולא נותנים ליהודים להילחם בבריטים, זה היה, זה היה פשע גדול. ואז התחילו להחרים את הספרים שלו. ‫קודם כול ביטלו אותו, ‫ואחרי כן דיברו נגדו. ‫את הדברים היותר כאורים שאפשר על בן אדם ועל כתיבה כתבו נגדו. ‫וכל הזמן אורי אמר, ‫אני רוצה להוציא ספר ‫עם מה שכתבו נגדי, ‫בלי הערות, בלי כלום, רק את זה. ‫ממש הוא חיפש מי שיוציא לו את הדברים. ‫כי יש אנשים שמתביישים ‫מה שהם כתבו, מתחרטים, ‫כמו כנעני שכתב ספר לנגה עץ רקיו. ‫ואחרי כן דורמן. הם אמרו לו שהם מתחרטים. גם רוחמני, אני לא בטוחה אם דורמן או רוחמני, ‫אני חושבת דורמן, ‫שהם מתחרטים על מה שהם כתבו עליו.